תשמור על הידיים שלך! את התמונות האלו שמגיעות הבוקר מהשומרון, סמוטריץ' ובן גביר לא רצו לראות במשמרת שלהם. נכדו של הרב דרוקמן שנפטר לאחרונה, הקים הלילה מאחז לזכרו. תוך שעות בודדות הוקמו 5 מבנים קלים, בהן תכננו להתגורר 5 משפחות. אלא שכבר בצהריים הגיעו כוחות המינהל האזרחי ומשמר הגבול לפנות את המאחז הבלתי חוקי. כאן החל קרב הסמכויות. שר הביטחון גלנט נתן אור ירוק לפינוי, ואילו השר השני במשרד הביטחון, סמוטריץ', הורה לבטל אותו מבעוד מועד. סמוטריץ' תקף את גלנט ואמר כי הוא פועל בניגוד להסכמים הקואליציוניים, עליהם מבוססת הממשלה. תסתכלו באיזה ענה, תסתכלו את הביזיון, תסתכלו באיזה שעפורה. אני חברת כנסת שלא תעזי לגעתי. וזו כבר חברת הכנסת מהקואליציה, לימור סון הר מלך, שנכחה בפינוי עצמו, וכיללה את עובדי הקבלן הערבים שהרסו את המבנים. תראו את עוצמת הביזיון, באיזה עיניים, אך שימם. שר הביטחון גלנט הסביר מצידו מדוע אינך לפנות את המאחז ומסר, כל פעולה בשטח צריכה לעשות לפי חוק, בתאום מלא ובכפוף להערכת המצב הביטחונית. מאות ערבים זורקים עלינו אבנים כרגע, מאות ערבים, הנה המגבניקים, מגבניקים פה לא זזים. ראש הממשלה נתניהו ניסה להרחיק את עצמו מקרב הסמכויות בין סמוטריץ' לגלנט, ואמר שהממשלה תומכת בהתיישבות רק שהיא נעשית באופן חוקי, מה שלא קרה הפעם. כן.